כשמדברים על בריגה, מדברים על היסטוריה, והרי בריגה היא מיצרני השעונים החשובים בעולם. בריגה נוסדה בפריז בשנת 1755 כמייצרת שעוני כרכרות, שעונים שנראים כמו שעוני שולחן, רק מעט גדולים יותר ושאפשר לתלות על מות הכרכרה. נאמר שנפוליון אפילו רכש שעון כזה ויצא איתו אל הקרב בשנת 1798. אברהם לואי בריגה, מייסדה של החברה, היה אחראי באופן אישי למספר אדיר של חידושים בענף השענות, ביניהן המצאת הטורביון וייצור שעון היד הראשון בעולם כבר ב-1810. החברה פעילה ברציפות מאז וכיום מנוהלת על ידי תאגיד הענק סוואץ'. נכדו של אברהם לואי בריגה, לואי צ'ארלס, שמכר את בריגה, היה נחשב לדמות מפתח בענף התעופה של המאה ה-20. באמתחתו, בין השאר, הייתה חברה בשם בריגה אביישן, יצרן מטוסים צרפתי עשיר בהישגים לתקופתו. החברה מוזגה לבסוף בשנת 1971 עם היצרן הצרפתי דסו תעופה, ממש כפי שיצרן השעונים נקנה על ידי גורם גדול בתחום עיסוקו, סוואץ'. הקשר של בריגה עם עולם התעופה מתבטא בדגמים היסטוריים של שעוני טייסים, כמו הטייפ 21 שאתם רואים פה. הדגם הזה הוצא לכבוד יום השנה ה-50 להוצאת הטייפ 20 המקורי, שהוזמן מבריגה על ידי הצבא הצרפתי תחת חוזה הזמנה שנקרא בזמנו טייפ 20. כוונת המילה טייפ בשם הדגם איננה מתייחסת למשמעות המוכרת שלו, סוג, אלא זוהי מילה אשר שימשה את הממשל הצרפתי לכנות את כל הציוד הצבאי שלהם, בין היתר גם את השעונים של בריגה, שהיו מבחינתם כלי עבודה ותו לא. לימים, העיצוב הפרקטי של הטייפ 20 הפך לאייקון של בריגה. בשנת 2004, בריגה הציגה את הטייפ 21, בגודל מעודכן יותר של 42 מילימטר. הטייפ 21 שאתם רואים כאן נאמן להיסטוריה של בריגה. בנוסף, הוא גם שומר על נאמנות בצד המסורתי, ומציג את ההטבעה האיקונית של בריגה בצד הקייס. אתם יכולים למצוא את השעון הזה למחירה בשניידר שעונים ברעננה, ולקרוא עליו עוד במגזין שלנו. תודה, ונתראה בסקירה הבאה.